אז מה קורה חברים, והיום אנחנו בסרטון חדש של שטרודל. עוד פעם שבת, עוד פעם סרטון חדש. כן, אני אנסה לעלות כל שבת, באמת. היום אנחנו במשחק לא ישן במיוחד. אתם, אני די בטוח שלא שמעתם עליו אף פעם, שקוראים לו סקואד. סימולטור, סימולטור מלחמה, סימולטור צבאי ממש ממש מתקדם וממש כאילו די מסובך לאנשים שלא מבינים בכלל כאילו בנשק ובשום דבר. אז כן חברים, בוא נקפוץ לסרבר אחד. יולו, דאונלוד לא אכפת לי. עכשיו זה רק יוריד לי את המוד הזה. זו הורדה מהירה, יופי. חשבתי שאני צריך לעשות את הרקורדינג ואז להתחיל מחדש. טוב, סבבה, יאללה, ג'וין סרבר. הסרבר הזה נראה מוסר, אבל ניכנס, ניכנס. זה... כמה אנשים יש בסרבר הזה? 85 מתוך 100, הוא לא מלא. הנה, יופי. ג'וינינג 3, 2, 1. ואנחנו נכנסים. איזה קבוצות יש פה אבל? או! זה IDF חמאס! נודר! תראו למה אתה פה. לא ידעתי שזה IDF חמאס. טוב, סבבה. סבבה. נראה לכם, אני חושב שמובן על איזה צד אני נכנס, כן? אפילו בלי שום צחוק. מעניין אם הם מדברים פה בעברית. תבור! אני בשוק! הם חמושים בפאקינג תבור. תבור עם הולו, אני בשוק. אני חושב שניקח את זה. אנטי-טנג, אני יותר מעדיף את הג'בלין. בואו ניקח את הבסיס שלנו, כי אני חושב שיש שם גם. כן, בלקו. כמה. שיריות בכל מקום. חוק, אני צריך להתאחד עם הסקואד שלי. אני בטוח שכדור עכשיו פגע לי בבס. זה שלנו, זה שלנו, נכון? סורי. כי אפשר להרוג פה טימייטים בקלות, בטעות, כן? מה המיקום של המורטרים? מה המיקום של המורטרים? בתוך, ממש בתוך, בתוך. תן לי כיוון. בתוך הספרסל. טוב, סבבה, סבבה. טוב, צריך להרוס את המורטרים האלה. שמורטרים שמכוונים עליהם, זה ארוך. טוב, הבנתי, הבנתי. וכולם שם, כולם שם מרפיתי, כולם שם מרפיתי. רגע, יש לנו מישהו עם טילי נותק בקדימה, ליד הזה, ליד הכפר? אני אספור בגיבל. איך הגעתי ללהיות אספור? תן לעלות. רק עכשיו הבנתי למה הוא ירד. זה מקום ממש רע לנסוע. הנה, מתחילים למורטרים. הנה, זה חמאס. יופי, הרגו. I'm not
אני אומן במשחק. טוב, יהיה לי הרבה עבודה עם מפתקים, לא קל לי מניח. הייתי גם מקבל איזה שם. W לאופרט שלנו. שתוק כבר עם המדיר. פאק, נמתקים. אוקיי, זה... רגע, זה מחבל? לא, זה שלנו. צוח מדיק, סמל! אני מבקש לסקוואד לידר להביא לפה מדיק. סקוואד לידר, אתה יכול להביא לפה בבקשה מדיק? כולם פה צורכים מדיק, מדיק. אני אעשה את זה, אני אעשה את זה. אוקיי. לא, למים. אז בואי פה. סיימת לבנות את הרלי פוינט? אני קטנה פה את הרלי פוינט. תבנה גם ליד זה, מוקרי, תה מוקרי. אני צריך מקום סגור, אחי, להבין כמה שיותר פחות בלות ליים. קודם תבנה את זה מתחת לגשר או בתוך איזה בקתה, לא יודע. לא יודע, כנראה אינג'יניר. אז אני לא יודע מה צריך כדי לבנות איזה מורטר. טים, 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 אני ממש מחוץ לזה, ממש מחוץ לפוליס סטיישן. הלאה. אקיו. טוב, אלה חיים? אין. אלה לא רופות. גרופ, איפה אתם? גרופ, איפה אתם? נראה לי הבלקוק הדפוק הזה, עושה לי פה, הרבנו. לכל מקום שאתם נכנסים ואתם רואים סאן, לקצות פרמדי. אני מכיר מהבסיס הראשי. אחי, זה במיניגן. תקשיבו, אחי, אנחנו אותנו פה, אני יודע שזה. Man, be careful up there in the minigun. In the minigun, be careful. שלום ראשי הזהיר מסנייפרים. זה מטומטם. אני מצמצם אליכם עם עוד בן אדם אחד במשין גם. אני מצמצם אליכם בג'יפ עם משין גם. תקעו
לב למה? פסקו עד מדי חשבים סקוואד לידר, איפה אתה? סקוואד לידר, איפה אתה? אנחנו מקבלים מתקפת מורטרים. סקוואד לידר, איפה אתה? סקוואד לידר, יש להם, אני לא צריך איזה 20 מורטר, הם מפציצים כל 5 שניות. מישהו יכול להביא בלקוק לחזית? הם לא יכולים להוריד בלקוק עם טילי נ"ט. תביאו בלקוק לחזית. תביאו בלקוק לחזית ותנחית אותו ליד הרלי פוינט, כאילו, בהכי דרום של תחנת המשטרה. סקוואד, סקוואד! אם מישהו מכם מרסס לכיוון... קצת יותר דרום מהברקה רוד סאוף הזה, קצת יותר כאילו דרום מערב כזה, תפסיקו, תפסיקו, זה פרנדליז. אם הם מפסיקים אותנו. פאק! קיבלתי נמפק. יאללה. לא. יש לנו את זה. This is my turn. I'm the first one helicopter pilot, so wait for your turn, please. I've been waiting here for 10 minutes. Man, I didn't fly the helicopter one time, even one time. But we need to find their mortars. So I'll get in the helicopter with you, and we'll need to fly and check for the mortars that are in our forces. Okay, okay. I will wait with you. Let's get up. תגבור. טוב, סבבה, אנחנו ממרים בבלקו, כי מצאתי פה מישהו מתים אחר, אנחנו ממרים בבלקו. אין לי טילי נוטט. תבקשו מכוחות אחרים אם יש להם טילי נוטט. Amendment, fly towards the center village. There's gonna be mortars there, and we need to find them and tell my squad, because they have mortars. This is called the enemy mortars. אוקיי? אופה, היה שקט, יש מצב שעושה את זה. אנחנו אומרים, טוב סבבה. Man, fly towards the north market. The mortars are probably there. North market. לפחות הם לא יכולים להוריד אותנו עם מונטט, כן? זה פלוס. הייתי סעד ממלוכה. אני רואה שהוא יודע לטוס. אני לא הייתי טס ברמה כזאת, אני הייתי כבר מרסק את המסופים ללמוד. זאת כן מפחידה. הנה המורטרים! לא, אני צריך מיקומים. מצאנו את המורטרים. המורטרים צפונה מהנורף מרקט. במשבצת C, בדרום משבצת C הכי עליונה, שם המורטרים. וריססו אותי עם, נשק רגיל. איפה יש מקומים של מחבלים? סימנתי עכשיו. אוקיי, סבבה. לא,
רגע, איפה שאינו, סמן פעם את המורטרים, כי צריך לתת למישהו לנחות שם ולהפציץ אותם, לא יודע, לפרוצץ. צריך אינג'ניר על בלק אופ שיפוץ לשם ויפוצץ את המורטרים, אינג'ניר על בלק אופ. אה, טוב, סבבה, זה שלנו, זה שלנו. זה גם קליר. כן, עוד פעם חברים, אנחנו ממש ממש קרובים למהסאבים, אז תרשמו לערוץ. כן. הכי טוב יהיה להביא באמת איזה בלק אוק שיביא לנו תמיד מודיעין מהאוויר. זה באמת יהיה ממש ממש שימושי. מדיק. פאק, תהיה מוטל, תהיה זהיר. רגע, אני מחליף את הראש שלי פה מקדימה בזה, במשקיעה. זהו, יש לי טיל נוטט, תגידו לי מקומים של טנקים. סקואד לידר, יש לי נוטט למקרמה. יופי, עכשיו יש לי נוטט ויש לי תבור עם הולוסייט. הרבה יותר טוב מה-16 שהיה לי לפני זה. תבנו גם אתם. בוא נראה, אולי אפשר למלא את המשאית. זהו, יש. אבל ישנו מישהו שיכול לבנות ארטילריה / מורטרים. סקואד לידר, את מה אתה פורץ? טוב חברים, בינתיים כבר שעה של צילום. ממש אני אותה אקספיריאנס שיש לי בסרטון הזה. אני יודע, אולי אני גם אעשה לייבים של זה אם אתם תאהבו. אנחנו צריכים בנוג'י שיעבור איתנו. מישהו שילך לבסיס להביא נוג'י. להביא את זה ל... תשמע, אני מעלה את זה. כן, מישהו צריך להביא משאית אספקה, מישהו שיביא משאית אספקה לפה לקדימה. כולם זהירות, כולם בסדר. אויב מאחורי הקיר, הזה. יש
אויבים מאיסט, אויבים מאיסט. הסמוק היה לא יודע למה, אבל סבבה. לא אני אמרתי. פאק, סורי, לא ידעתי שהרוג אותי, יש פה איזה מדיק, יש פה מדיק? תודה מדיק, תודה. תגיד לי מקומים של אויבים, יש לי טיל נונטט. יש פה מחבל, יש פה מחבל מולנו. סמן. מחבל ב-44. מחבל, מחבל, מחבל בבניין. נראה לי נוטרל, לא, לא נוטרל, לא נוטרל, מחבל בבניין הכחול. מחבל בבניין הכחול. טים לידר, מחבל בבניין הכחול, טים לידר. טים לידר, טים לידר, מחבל בבניין הכחול שעכשיו הריתי עליו. שם, שם. יחי, נונטט. מדיק, מדיק. אנחנו צריכים לרדת מהגג הזה, זה מסוכן. תודה, תודה, תודה מדיק, אני זוכה למטה, אתה יכול להסתיר? מי שחי? מי שחי? אני חושב שעדיף שנרד מהגג הזה, זה מסוכן מאוד הגג. עכשיו נרד מהגג, נרד מהגג. תרימו את הטים לידר. איפה הטים לידר מורם? זה כן החמאס פה. אם אתה מדבר. זה החמאס? לא. החמאס בזה בצד השני, שם. סמקו, למה אתה לא טים לידר? סמקו, למה אתה לא טים לידר? רדו מהגג, רדו מהגג. בואו נעשה קצת רטריט, נחזור פה קצת אחורה. איזו פוזיציה את נותנת ממש קלה בשבילהם. קיבלתי. הכי טוב יהיה בשבילי אמו קרייט, אני צריך ממש אמו קרייט כדי לעשות ריפיל לזה שלי. אני צריך לעשות ריפיל לנונטד שלי. מישהו צריך טיפול ראשוני? לא. חכה. יש פה מישהו נפל. בן אדם שנפל, מגביש קצת. יש פה בן אדם. ממש
תעשו סמוק, תעשו סמוק וול. תעשו סמוק. פנוי. זה היה קצת בליינד פייר. מחבל נוטרל, מחבל נוטרל. אני לא... יאללה, תרים אותו, תרים אותו, תרים אותו, תרים אותו. Yes, yes, don't worry. יפה, הסמוקים היו טובים, הסמוקים היו טובים. פה, אני פה, אני פה. מה פופיס, מדיק? מה פופיס, אתה חי? אולי אני אעשה גיבה ואני אבוא לפה, נו, ואני אבוא לפה עם מסעי תחזוקה? אני יכול לבוא לפה עם מסעי ציוד, ואז אני נוכל לבנות רקטות ומשגרים. אני מביא ציוד, אני מביא ציוד. יאללה מפקד, אני אחשוך לריצון. יאללה חבר'ה, חייזה אחר כולם. כאילו כל הריאליזם הזה ממש כאילו. תקשיבו טים, ממריא עכשיו בלק אופ. אם יש לכם איזה דרך ליצור איתו קשר יהיה טוב. W! עם ישראל חי! זיינו אותם! עם ישראל חי! פאק פלסטיין! פאק פלסטיין! יאללה חברים! ממש ממש אהבתי את זה, אבל עכשיו אני אצא לסדר. יש לי ממש משבתי את הסרבר, ואז אני אפרד. הנה.
את הפייבוריטס, מהפייבוריטס.